אוקיי, אז ערב טוב לכולכם. שמי ארנון אלוש, אני עובד בחברת ביובי. אני אגרונום בחברה מעל 20 שנה. היום, בין היתר, אני נותן את הייעוץ המקצועי לכל הלקוחות שיש לנו בצורה ישירה או עקיפה, בגינות הפרטיות, לגננים, לחקלאים הקטנים, שמגדלים בבית צמחים במצבים שונים. והערב אני רוצה להציג בפניכם הרצאה שבעצם תיתן לכם כלים להבין איך אפשר בגינה הפרטית או בחממה הקטנה שיש מאחורי הבית לנצל את ההדברה הביולוגית ככלי עזר להתמודד עם מזיקים בגידול שלנו. אתם מוזמנים לשאול שאלות, אפשר גם לכתוב בצ'אט, ההרצאה מוקלטת, אז אני מקווה שהיא תהיה נגישה למי שלא הספיק להתחבר. אז קדימה, נתחיל. הדברה הביולוגית בעצם זה מושג קצת מורכב, להבין איך זה עובד ואיך משתמשים בזה, אבל כדי להגשת להדברה ביולוגית, אני רוצה קצת להסביר מושגי יסוד. בעצם, בתחום הזה, אנחנו אוספים את המידע שלנו, כל הידע שאנחנו צוברים, זה בזכות לימודי האקולוגיה. מה זה אקולוגיה? אקולוגיה זה בעצם למידה של התנהגות של בעלי חיים, בעלי חיים הכוונה גם צמחים, גם חיידקים. בעצם כל דבר שחי, יש לו תהליכים פיזיולוגיים, ביולוגיים בתוך הגוף שלו, אבל הוא בסופו של דבר מתמודד עם הסביבה שמחוץ לגוף שלו. הסביבה שמחוץ לגוף שלו זה גם תנאים אקלימיים, זה גם בעלי חיים אחרים, זה גם בני מינו. זכר שרוצה להזדווג עם נקבה, הוא חייב להיות בטוח שהוא נמשך לנקבה שהיא בת מינו ולא לבעל חיים אחר. כל הדברים האלה בעצם מייצרים דפוס התנהגותי של כל בעל חיים. איך הוא מוצא את הבן זוג שלו, איך הוא מוצא את המזון שלו, מתי הוא מזהה, הוא מקבל איתות מהסביבה שהוא נמצא במצב סכנה, איך הוא מגיב כשהוא מרגיש מצב של סכנה, איך הוא משיג את המזון שלו, כל הדברים האלה בעצם נמצאים תחת הכותרת של אקולוגיה. ואנחנו, כשאנחנו מתעסקים בהדברה ביולוגית, אנחנו בעצם מנסים ליישם את הידע שנרכש בלימודי האקולוגיה, ולהפוך את זה למעשי. לכן אנחנו נדבר קצת על מושגים שקשורים לאקולוגיה, והמושג הבסיסי ביותר, הפשוט ביותר, הוא גם, אני בטוח לרובכם ידוע, זה שרשרת המזון. השרשרת המזון בעצם היא מתחילה עם היצרן. מה זה יצרן? יצרן זה בעצם בעל חיים, שהוא מסוגל לייצר לעצמו את המזון שלנו, שהוא זקוק לו. מה זה מזון? כל בעלי החיים זקוקים לאנרגיה וחומרי גלם לבנות את הגוף שלהם. הצמחים, הם פיתחו את היכולת לעשות פוטוסינתזה, שבעצם מאפשר להם לקלוט מהסביבה חומרי גלם פשוטים, כמו חמצן, CO2, מים, מינרלים, ובעזרת היכולת שלהם לקלוט אנרגיה של השמש, על ידי פוטוסינתזה, הם מחברים את כל זה, והופכים את זה למולקולות אורגניות. הפשוטה מביניהם זה גלוקוז, זה סוכר. וברגע שהם מצליחים לבנות לעצמם את המולקולות האלה שהם המזון שלהם, בעצם הם עצמאים לגמרי. הם לא זקוקים לבעל חיים אחר כדי לקיים את עצמם.
פרט לצמחים שיודעים לעשות פוטוסינתזה, יש עוד כל מיני בעלי חיים, רובם חד-תאים, שיודעים לעשות את זה במצבים מסוימים, אבל סך הכל, פני כדור הארץ, מינים בודדים יודעים לייצר לעצמם את המזון שלהם. כל שאר בעלי החיים, בעצם, כדי לקיים את עצמם, הם צריכים להשיג את המזון שלהם, את החומר האורגני שמשמש להם כמזון, מתוצרת של בעלי חיים אחרים. בתמונה שלפניכם אתם רואים שאחרי היצרן יש לנו צמחוני שמיוצג על ידי צרצר או חגב. החגב הזה בעצם הוא צמחוני, הוא לא יודע לעשות פוטוסינתזה, מה שהוא יודע לעשות זה לאכול ירק. הוא יודע לאכול את הירק, הוא יודע לפרק אותו ולנצל את החומר האורגני ואת האנרגיה החומר הצמחי הזה מספק לו. אז זה בעצם הצמחוני. הצמחוני בעצם הוא תלוי, הקיום שלו תלוי ביצרן. אם הוא נמצא באזור מדברי שאין שם צמחים, הוא ימות, כי אין לו דרך אחרת להשיג את המזון שלו. שרשרת המזון היא ממשיכה, ויש לנו גם טורפים. הטורפים זה בעצם בעלי חיים שאומרים, אני לא רוצה להיות מעלה גירה, אני לא רוצה להיות צמחוני, במקום לאכול את העשב, אני מעדיף לאכול את החגב. ואם יש לנו מערכת אקולוגית מאוד יציבה, אז יש גם טורפים אחרים שאומרים, אני חגבים לא מתאים לי, אני מעדיף לאכול לטעות, זה יותר פשוט לי, זה יותר מתאים לי, ובעצם ככה אנחנו מוצאים בטבע שרשרות מזון, שמי שנמצא בקצה של השרשרת, במצגת שלנו בצד השמאלי, בעצם הוא תלוי בכל אלה שנמצאים לפניו. ואם אחד מהם חסר, אז השרשרת נשברת, ומי שנמצא בצד שמאל בעצם אין לו קיום. כלומר, באופן טבעי, לכל בעל חיים שמתקיים את עצמו על פני כדור הארץ, יש מישהו שמאיים עליו לאכול אותו. הצמח מאוים על ידי החגב, החגב מאוים על ידי הלטאה, והלטאה מאוימת על ידי הציפור הטורף. ובעצם נוצרים באופן טבעי בעלי חיים שהם מסוגלים לטרוף ולהדביר בעלי חיים אחרים. השרשרות המזון האלה בטבע הם מאוד מורכבים, יש לנו שרשרות שנפגשים, שחוצים אחת את השני, שמשפיעים אחת על השנייה, וכאן אני מביא את זה בצורה מאוד פשוטה, אבל אנחנו יכולים למצוא בטבע מערכות אקולוגיות מאוד מורכבות, מאוד מעניינות, ואנחנו לומדים איך כל בעל חיים יודע להתמודד עם כל אחד מהגורמים שנמצאים על השרשרת המזון. למשל, הלטאה מבחינת העשב, היא אויב טבעי, היא מועילה לה. למה? כי היא טורפת את החגב שמאיימת עליה. אבל מבחינת החגב, הציפור הוא אויב הטבעי שלו. כי הציפור טורפת הלטאה שהיא מאיימת על החגב. וככה בעצם המערכות הופכות להיות מאוד מורכבות, והכל תלוי בזווית הראייה שלנו. וכאן אני בא למושג השני. אורגניזם מזיק. אם למשל יש לי צרצר שנמצא אצלי בדשא ובתוך הדשא הוא אוכל עשב בר, אז מבחינתי הצרצר הזה הוא מועיל, כי הוא מאפשר לי לשמור על הדשא שלי יחיד בלי שיהיו צמחי בר שצומחים לי בתוכו ופוגעים באסתטיקה של הדשא. באותו רגע הצרצר הזה הוא מועיל עבורי. אבל אם אותו צרצר נותן קפיצה ומדלג מעל הגדר ועובר לשדה חיטה שנמצא מעבר לגדר ומתחיל לאכול מהחיטה, באותו רגע הוא הופך להיות מזיק, כי הוא פוגע בחיטה שאני מתאמץ לגדל אותה. ומהדוגמה הזאת בעצם אנחנו לומדים שהמושג הזה מזיק הוא מושג סובייקטיבי. בעצם כל בעל חיים שרוצה לקיים את עצמו, הוא מחפש להשיג את המזון שלו.
ומה שמשמש כמקור מזון שלו, הוא מתייחס אליו כמזיק. כמו שאמרתי, החגב הוא מזיק מבחינת העשב, כי הוא טורף אותה. בנת החרדים, הם שרפים לפלג הירושלמי, שמחו על מעצר של עריק. ובעצם המושג הזה של מזיק, הוא יכול אפילו להיות, לשנות את ההגדרה שלו, יכולה להשתנות, אם זה שכנים. יש אחד שיש לו, שכן שיש לו כלוב, שהוא מגדל צרצרים, ואם הצרצרים בורחים מהכלוב שלו לשכן, אז אצל השכן שלו הם הופכים להיות מזיקים, או פרפרים. ולכן המושג הזה בעצם הוא מאוד מאוד סובייקטיבי, וגם בתוכנו, כשאנחנו מגדלים צמחים, חלק מאיתנו, אם יש להם צמח עם נזק כזה קטן או אחר, יהיו מוכנים לוותר עליו ולהגיד, או, צמח שלא נראה טוב, מבחינתי הוא מפריע לי בגינה שלי, אני מוותר עליו. לעומת זאת, השכן שלו עם אותו צמח, אבל יש לו קשר סנטימנטי לצמח הזה, כי הוא שתל אותו כשהבן שלו נולד, אז גם אם הצמח נראה נורא ומסכן ועלוב, הוא יעשה את הכל כדי להחזיק אותו, כי מבחינתו הצמח הזה יש לו ערך, והוא לא, הוא לא, למרות שהוא מכוער, הוא מבחינתו לא מפריע לו בנוף של הגינה שלו. עכשיו, בכל זאת, כשיש לנו ורדים שמתפתחים וכנימות עלי שיושבות על הוורדים ועושים לנו פייחת וטל דבש, זה לא נעים. אבל האם על כל כנימה שתופיע אנחנו ישר נרסס ונרצה להדביר אותה? לא בטוח. מזיק, כדי שהוא יהפוך להיות עם נוכחות משמעותית שמבחינתי היא מפריעה, הוא צריך להיות בצפיפות מסוימת. מזיק אחד בודד שנמצא לי בתוך שדה, אני אפילו לא יחוש בנוכחותו. ברגע שהאוכלוסייה שלו תהיה בכמות כזאת, ברמה כזאת שמתחילה ליצור לי נזק משמעותי, אני אתחיל לשקול האם שווה לי להתאמץ כדי להדביר אותו או לא. אם המאמץ שלי להדביר אותו הוא מאמץ שעולה, שהעלות שלה, העלות של המאמץ הזה הוא פחות מהנזק, אז כדאי לי לעשות את המאמץ ולהדביר אותו. אבל אם הנזק שהוא מייצר הוא נזק שולי לגמרי, אז לא בטוח שאני אתאמץ. לא בטוח שאני אתאמץ כדי להדביר אותו, כי המאמץ שאני משקיע להדביר אותו הוא גבוה יותר מהנזק עצמו. לכן לא תמיד כשיש לנו מזיק בשטח, אנחנו חייבים להדביר אותו. אנחנו צריכים לעשות הערכת מצב כדי לקבל את ההחלטה הנכונה, אם באמת שווה להתאמץ כדי להדביר אותו. אוקיי. אז בעצם מה שהגדרתי עכשיו זה סף הנזק הכלכלי, כלומר, כמה שווה לי להתאמץ כדי להדביר מזיק. יכול להיות שההשקעה הכלכלית שלי להדביר אותה, את המזיק, היא בעצם גבוהה יותר מהנזק עצמו שהוא מייצר. אוקיי, אז אם הגדרנו את הדברים האלה, בואו נראה איך אנחנו ממשיכים. הדברה הביולוגית בעצם, רגע, מצגת קצת נתקעת. אנחנו, כשאנחנו משתמשים בהדברה ביולוגית, אנחנו בעצם רוצים לייצר את השרשרת המזון שדיברתי עליה קודם. כמו שאתם זוכרים, בשרשרת המזון יש לנו צמח וצמחוני וטורף וכו' וכו'. המצב האידיאלי זה בעצם לייצר שרשרת מזון, כלומר שיש לנו גם את הצמח, גם טיפה מזיק, אבל המזיק, המעט מזיק שיש לי, מאפשר לי לקיים אוכלוסייה של טורף. וכל עוד שלטורף יש לו ממה לאכול, הוא יישאר בתוך המערכת שלי,
והוא ישמור על המזיק לא להרים את הראש, לא להתפתח יותר מדי. אבל אם אני מגיע למצב שאני מצליח להכחיד את המזיק, אז למדביר כבר אין לו ממה לקיים את עצמו, והוא יעזוב את המערכת האקולוגית הזאת, או את הגינה שלי לצורך העניין. וברגע שהוא יעזוב אותה, אם המזיק מופיע מחדש, שום דבר לא יעצור אותו. לכן המצב האידיאלי זה כשאנחנו מצליחים לייצב מערכת, שרשרת מזון, מערכת אקולוגית, ובגינה פרטית זה אתגר, אבל ככל שהסביבה מאפשרת, אז זה בעצם משהו שהוא בר השגה. היתרון, אחד מהיתרונות הגדולים של ההדברה הביולוגית, כשאנחנו משתמשים במדברים הטבעיים, זה בעצם שאנחנו עושים תהליך טבעי לחלוטין. אנחנו לא מפרים לטבע, אנחנו עוזרים לו, ואנחנו משתמשים בכלים שהטבע יצר. אנחנו לא מביאים חומר הדברה כימי, אנחנו לא משתמשים בכל מיני כלים שהם יכולים להפריע לטבע, אנחנו פשוט משתמשים בטבע כמו שהוא. המצגת קצת איטית, אני מתנצל. אוקיי, איזה גורמים בעצם מאפשרים לנו לעשות הדברה ביולוגית? הדברה ביולוגית בעצם יש לנו בעלי חיים גדולים, כשאנחנו מוקרים להם מקרואורגניזמים, ויש לנו מיקרואורגניזמים, שזה בעצם מחוללי מחלה. מה זה מחוללי מחלה? מתנצל על המצגת שנתקעת קצת. מחוללי מחלה זה יכול להיות פטריות, חיידקים, נגיפים, חטאים ונמטודות. זאת אומרת שכמו שגם לבני אדם, גם ליונקים, גם לבעלי חיים מפותחים, יש מחוללי מחלה, יש מספר מינים של פטריות, של חיידקים, שבמקום לתקוף יונקים, החליטו לתקוף גם בעלי חיים מאוד קטנים כמו חרקים. והגורמים האלה שהם לרוב חטאים, אנחנו קוראים להם מחוללי מחלה. האם אפשר להשתמש בהם בהדברה הביולוגית? האמת היא שכן. יש לכם פה במצגת, אתם יכולים לראות תמונה של חיפושית בצד שמאל, מישהו מזהה? חיפושית הזאת זה חיתקונית הדקל האדומה, שהיא בעצם פלשה לאגם הים התיכון, והיום פוגעת קשות גם בדקל הקנרי וגם בדקל התמר ובעוד מינים אחרים של דקלים. וכאן אנחנו רואים בעצם את אותה חיפושית שהיא מכוסה בתפטיר של פטריה. כלומר, יש פה פטריה שתקפה את החיפושית הזאת וגרמה לה לתמותה. בצד ימין אתם רואים גלמים של חיפושית אחרת שהפטריה הרגה, וכדי להתרבות, הפטריה בעצם יצא, הוציאה תפטיר מחוץ לגוף של הגלמים האלה, ופיתחה עברי ריבוי, שבעצם מאפשרים לה להפיץ את הנבגים שלה לחיפושיות שנמצאים בסביבה. לכן פה יש לכם דוגמה של פטריה. יש לנו גם וירוסים שיכולים לתקוף חרקים, כאן יש לנו את הדוגמה של ה-BT, או ה-Bacillus thuringiensis. היום הווירוס הזה בעצם מיוצר באופן מסחרי, והוא מותר לשימוש בחקלאות אורגנית, כי המקור שלו טבעי לגמרי. מה שאתם רואים כאן, שנייה, אתם רואים את העכבר שלי? לא בטוח. כן, רואים את העכבר. יופי, מעולה, תודה. אז אתם רואים פה שמה שיש לנו, יש לנו בציור עלה. על העלה בעצם מונח נבג של ספורה, של הווירוס, של החיידק, סליחה. אנחנו מדברים על חיידק. בצמוד לנבט שלו יש לנו קריסטל שהוא רעלן. כשזה יוסף על העלה בעצם
הנבג רדום ולא קורה כלום. כשהזחל של הפרפר מתחיל לאכול את העלה, בלי לשים לב, הוא בולע עם הרקמה של העלה את הנבג עם הרעלן, וכשהנבג עם הרעלן נמצאים בתוך מערכת העיכול של הזחל, שבעצם היא תנאים מאוד מיוחדים, עם... יש פה מישהו עם רמקול פתוח. אוקיי. בעצם, ברגע שיש בתוך המעיים תנאים מאוד מיוחדים של חומציות ולחץ וטמפרטורה, ואז זה בעצם מעורר את החיידק, הקריסטל, הרעלן, משופעל, עובר שינוי כימי, ואז הוא הופך להיות רעיל באופן פעיל, הוא הורג את הזחל, והחיידק נהנה מזחל מת, מחומר, מאוכל בעצם, והוא מתרבה על חשבון הגוף של הזחל. וככה בעצם, בתוך הגוף של הזחל נוצרים חיידקים חדשים, וכשהגוף של הזחל מתפרק, הנבגים החדשים, עם רעלנים חדשים, בעצם נתפזרים למחזור נוסף. היום בתעשייה יודעים לייצר את הרעלן באופן טבעי מהחיידק, והם בעצם מוכרים אבקה עם רעלנים, בלי החיידק, ובחקלאות האורגנית זה אחד מהחומרים הפופולריים ביותר שיש, כדי להתמודד עם זחלים שעושים נזק באכילת עלים. אוקיי. אוקיי, הנה, פה זאת דוגמה של וירוס. יש לנו כאן וירוס שברגע שהוא משתלט, הוא חודר לתוך הגוף של הזחל, הוא גם יודע להשפיע על ההתנהגות שלו. רגע לפני שהזחל מת, הזחל במקום להחביא את עצמו בתוך הסבך שאף אחד לא יראה אותו, הוא דווקא מטפס לזורים גבוהים ותולה את עצמו. והסיבה לכך, למה הווירוס גורם לזחל להתנהג ככה, זה שברגע שהזחל ימות, בעצם ברגע שהוא מת באזור גבוה, הוא יכול להפיץ את הנבגים שלו הרבה יותר טוב מאשר אם הוא נמצא על הקרקע במקום מוחבא. וככה בעצם הווירוס לא רק שהוא יודע לתקוף את הזחל, אלא הוא כל כך מתוחכם שהוא יודע גם להשפיע על ההתנהגות שלו לטובת הקיום של הווירוס. אוקיי, יש לנו גם נמטודות, יש לנו עוד גורמים מחולי מחלה, אבל אנחנו נעבור עכשיו להדברה המקרוביאלית. בהדברה המיקרוביאלית שאנחנו משמשים בגורמים מפותחים, אנחנו בעצם מדברים על חרקים אחרים, על אויבים טבעיים. בתוך האויבים טבעיים האלה יש לנו טפילים ויש לנו גם טורפים. מה ההבדל בין טפילים וטורפים? טפיל בעצם, כשהוא מחפש טרף, הוא זקוק לטרף אחד בלבד. ברגע שהאימא הנקבה מטילה ביצה בתוך הפונדקאי שלה, היא יודעת שאותו פונדקאי הוא ישמש כמקור מזון לביצה שלה, משלב הביצה, עד שהביצה שלה תגיע לגודל של בוגר. למשל, אתן לכם דוגמה אחרת לגמרי של טפיל, זה תולעים במעיים. כן, הרבה פעמים יש, מי שמגדל כלב יודע שיש בעיה של תולעים במעיים, בעצם התולעת הזאת היא באופן בסיסי לא זקוקה להרבה פונדקאים. מספיק לה כלב אחד, היא יושבת שמה, מהרגע שהיא ביצה, עד היא אותה בוגרת, היא יכולה להישאר בתוך אותו מעיים של אותו כלב, לא צריכה לעבור למקום אחר. הכלב הבודד הזה מספק לה את כל מה שהיא צריכה. לעומת זאת, הטורפים זה בעלי חיים שהם זקוקים למספר פרטים של טרף כדי לקיים את עצמם. למשל, אריות. אריה בעצם הוא פעם בשבוע, משהו כזה, טורף פרט אחד מעדר של
טאו של בעל חיים אחר, והפרט הזה שהוא טורף, הוא לא מספיק לו, מספיק לו לכמה ימים, אבל אם הוא רוצה לקיים את עצמו, הוא כל כמה ימים צריך לטרוף עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד. וזה ההבדל בין הטפילים לטורפים. למה זה חשוב? זה חשוב בעצם כי ההתנהגות שלהם, השיטת העבודה שלהם היא שונה לחלוטין. שניהם יכולים לשמש כאויבים טבעיים, אבל עצם שהצורה שהם מדבירים את המזיק היא כל כך שונה, שלכל אחד מהם יש יתרונות וחסרונות, ובמצבים מסוימים אנחנו נעדיף להשתמש בטפיל, ובמצבים אחרים אנחנו נעדיף להשתמש בטורף. כאן בתמונות שאתם רואים במצגת, אתם יכולים לראות בצד שמאל צירה טפילית של קנימות קמחיות, ובצד ימין אתם רואים פשפש שהוא בעצם טורף. אוקיי, אז איך אנחנו עושים את זה? איך אנחנו עושים הדברה ביולוגית? בעצם הדברה ביולוגית בפועל יש שלוש גישות שונות, שכל גישה יש לה את היעד שלה, את היתרונות והחסרונות שלה, ולכן לכל מצב יש שיטה מסוימת שהיא מתאימה יותר. ההדברה הביולוגית קלאסית, זה בעצם אירוע חד פעמי, ואני אתן דוגמה, בהמשך, כשאנחנו בעצם באופן חד פעמי מתערבים במערכת אקולוגית, ומביאים בתוך המערכת אויב טבעי. הדברה ביולוגית מסחרית תגבורית, זה בעצם מה שאנחנו עושים בחקלאות. חקלאי כל שנה מתחיל את הגידול שלו מחדש, אחרי שהוא חרש את האדמה, בין אם זה בשדה או בין אם זה בתוך החממה, הוא מתחיל את הכל מההתחלה. הוא מביא שתילים או שהוא זורע זרעים, והוא בונה מערכת אקולוגית מאפס. בהתחלה יש לו רק אדמה, ואחר כך יש לו שתיל, ואחר כך באים המזיקים. וכמו שבכל שנה הוא צריך לזרוע מחדש והמזיקים באים מחדש, אז כל שנה הוא צריך לצרוך הדברה ביולוגית כדי לתת לו פתרונות למזיקים שתוקפים אותו. ולכן אנחנו קוראים לזה מסחרית תגבורית, זאת אומרת, זה הדברה ביולוגית שכל הזמן צריך לעשות אותה מחדש. כל פעם שמגדל מתחיל עונת פלפל או גידול עגבניה או תותים, באיזשהו שלב הוא צריך מחדש לקנות אויבים טבעיים, למרות שלפני שנה הוא גם קנה אותם. אבל השנה שעברה העונה הסתיימה, הוא חרש את הקרקע, ולכן צריך להתחיל את הכל מההתחלה. והשיטה השלישית, שימור אויבים טבעיים באמצעות תימון הסביבה, זה משהו קצת יותר מורכב, אבל משהו קצת יותר יציב. אם דיברתי עכשיו על חקלאות, או הגינה שלנו, אפילו העדנית שלנו במרפסת. אנחנו כמה חודשים נגדל פטרוזיליה, ואחר כך נחליט שאנחנו רוצים שם פרח שפורח באופן עונתי, ואחר כך נעבור לעירית, או לתבלין אחר, או לשתיל עגבניה. כל פעם שבתוך העדנית אנחנו נתחיל משהו אחר, אנחנו מתחילים מההתחלה. אבל שימור, השיטה השלישית, זה בעצם משהו שמתרחש בסביבה חקלאית, אבל אנחנו מנסים לעשות את הסביבה החקלאית הרבה יותר ידידותית לטבע. כלומר, אם יש לי חלקה של אדמה, אז אני, גם אם אני רוצה פעם אחת לסטול חיטה, או פעם אחת אני רוצה לעשות איזה ירק עונתי, אני אדאג שתמיד בסביבה יהיו גם צמחים אחרים שצומחים. אני בעצם בשימור אויבים טבעיים, אנחנו מנסים לייצר סביבה במסגרת העבודה שלנו כחקלאים או כמישהו שמגדל גינה, תמיד אנחנו נשתדל לייצר אווירה מאוד עשירה, צמחים מגוונים, פריחה, שבעצם מאפשרת לכל השרשרת המזון שדיברנו בתחילת ההרצאה להישאר קיימים. אני אתן לכם דוגמה בתחום החקלאות.
באוסטרליה עשו ניסוי, לקחו שדה של אספסת, אספסת זה סוג של טלטן שמגדלים כמקור מזון לפרות, זה גידול רב שנתי, זורים אותו, וזה צומח כמו דשא, ואפשר לקצור את זה כמה פעמים בשנה, וזה צומח מחדש, וכל פעם שקוצרים, בעצם אפשר להביא את זה לרפת ולהאכיל את הפרות. אז הם לקחו שדה של אספסת, והם ראו שכל פעם שהם קוצרים אותו, בעצם כל האויבים הטבעיים שהיו שם, ברחו לכל עבר, כי בבת אחת פתאום כל הנוף של הצמח נעלם, ולהם כבר לא היה איפה למצוא את עצמם, וכתוצאה מכך, כשהצמח היה מתאושש מהקציר, אז המזיקים הופיעו, ושום דבר לא עצר אותם, והם הופיעו בצורה מאוד עוצמתית. שדה מקביל, הם החליטו שהם לא קוצרים אותו בבת אחת, אלא שהם קוצרים אותו בפסים, שתמיד יהיה אזור שיש צמח עם נוף יפה, ואזור קצור. ואז הם ראו שבעצם האויבים טבעיים, בתוך אותו השדה, עוברים מפס אחד קצור לפס אחד לא קצור. וככה בעצם האויבים הטבעיים נשארו בתוך השדה כל הזמן, ושם היה להם הרבה פחות בעיות של מזיקים, כי האויבים טבעיים בעצם שרדו כל הזמן, היו שם באופן יציב, ולא נתנו למזיקים להרים את הראש. בעצם התפיסה הזאת היא תפיסה שהיא מורכבת יותר, היא דורשת יותר ידע, היא דורשת יותר הבנה, אבל אם אנחנו מצליחים לייצר סביבה הרבה יותר ידידותית בתוך הגינה שלנו, אז הסיכוי לשמור על יציבות אקולוגית בגינה הרבה יותר גבוה, וככה בעצם אנחנו מגדילים את הסיכוי שהאויבים הטבעיים יישארו לנו בתוך החלקה, ולא ייתנו למזיקים לעשות לנו התפרצויות של נזק משמעותי. אוקיי, אני תכף, כמו שהזכרתי, אתן דוגמה יפהפייה של הדברה ביולוגית קלאסית, אבל מה שחשוב לי שתזכרו זה שבעצם יש גישות שונות. בפועל, בגינה הפרטית או בחממה הקטנה שיש לנו, אנחנו בעיקר צורכים הדברה ביולוגית מסחרית תגבורית, אבל אם אנחנו מתארגנים על אזור רחב יותר, כמו שכונה שלמה, שביחד מחליטים לא לרסס ולהשתמש רק במוצרים טבעיים כדי לשמור על הגינה, או אם על ידינו יש פארק טבעי או איזה חורשה או משהו כזה, הסיכוי ששם יהיה לנו הדברה ביולוגית קלאסית או הדברה של שימור היא בעצם יותר גבוהה. אני פותח סוגריים, הבטחתי לכם להסביר לכם, שנייה, בואו נראה שהמצגת לא רצה לי מהר. אוקיי, אני אתן לכם דוגמה של הדברה ביולוגית קלאסית. לפני כמה שנים, אם מישהו יודע או שם לב, האקליפטוסים בארץ התחילו לאבד הלווה. מסתבר שאתם יודעים בטח שאקליפטוסים זה לא עץ טבעי בארץ ישראל, זה עץ שהביאו מאוסטרליה, ובעצם כשהביאו אותו לפה הוא עשה עבודה יפה, והוא התפתח מאוד יפה, והכל היה טוב ויפה, אבל עם השנים צירה צמחונית מזיקה הופיעה בארץ, והתחילה לעשות הפצים על העלים, וכתוצאה מהיווצרות הפצים האלה העלים נשרו. וזה גרם לעצים להיכנס לעקה מאוד קשה, וחלק מהעצים התייבשו. מאוד נלחצו מזה בקקל, מגדלי הדבורים מאוד נלחצו, כי האקליפטוסים משמשים להם כמקור צוף, ואחרי שזיהו את הבעיה, אז הבינו שיש פה בעצם מזיק חדש שפלש לארץ, הצירת הפילית הזאת, הצירת שעושה את האפצים, חיפשו פתרון איך להתמודד איתה. כמובן שלא בא בחשבון להתחיל לרסס עם חומרים כימיים את כל העצי אקליפטוסים שקיימים בארץ, לכן פנו להדברה ביולוגית. חוקר בשם פרופסור צביקה מנדל, ממכון וולקני, בבית דגן, נסע לאוסטרליה, פגש עמיתים שם, הם עזרו לו לזהות איזה צרות הפיליות קיימות באוסטרליה שיודעות להדביר את הצירה המזיקה הזאת שיוצאה את האפצים, מתוך מספר מועמדים
הוא בחר שני מועמדים, והוא הביא אותם לארץ. לפני שהוא הביא אותם לארץ, הם נכנסו להסגר, לקרנטינה. בתוך הקרנטינה בעצם עשו כל מיני ניסויים כדי לוודא שאותה צירת הפילית לא עלולה להפוך פתאום למזיק למערכת אקולוגית בארץ ישראל. ואחרי שנעמדו מספר ניסויים והיה נראה שהצירה הזאת, הצרעות האלה בטוחות, בעצם הוא קיבל אישור ממשרד החקלאות לשחרר אותם, לקח איזשהו נקודה שהעצים היו מאוד נגועים, שחרר את הצירה שם, את הצרעות, מתוך שתי הצרעות יש צירה אחת שהייתה יותר דומיננטית, היא בעצם השתלבה בתוך המערכת האקולוגית הישראלית, והיום בעצם היא פתרה את הבעיה, היא לא הכחידה את המזיקה, המזיקה עדיין קיימת, אבל ברמה מאוד נמוכה, ועל הרמה הנמוכה הזאת הצירה הטפילית מצליחה להתקיים ולמנוע ממנה לעשות נזק. וככה, וזה בעצם הדברה ביולוגית קלאסית, זה אירוע חד פעמי שבאזור מערכת אקולוגית שמופיע שם מזיק, אנחנו מביאים את האויב הטבעי שלו מהמקור שלו, ובעצם אנחנו מבססים אותו, ובעצם הופך להיות חלק מהמערכת. בהיסטוריה היו הרבה ניסיונות של איקלום של אויבים טבעיים, ברוב המקרים זה לא הצליח, כי כל אויב טבעי שהוא בא ממקור מסוים לא תמיד הוא מצליח להתבסס בסביבה אקולוגית חדשה, אבל יש מספר לא קטן של הצלחות, ובזכות ההצלחות האלה בעצם הצלחנו להציל צמחים או ליהנות מצמחים מבלי שהיינו זקוקים להשתמש בחומרי הדברה. אז בואו נמשיך. בעצם, אחרי שהצגתי לכם את שלושת השיטות, ודיברנו על זה שהשיטה השימושית ביותר, כשאנחנו מגדלים גידול בטווח קצר, באדנית, במרפסת, מאחורי הבית, בגינה, בעצם אנחנו משתמשים בהדברה ביולוגית תגבורית. אנחנו צריכים בעצם לדעת מה המזיק שלנו ואיך אנחנו יכולים להתמודד איתו, זה דורש מאיתנו למידה, אבל הידע הזה שאנחנו צוברים, זה ידע שעם הזמן הופך אותנו למקצועיים יותר, ובסופו של דבר אנחנו הופכים להיות עצמאים בהחלטות שלנו, איך להתמודד עם הבעיות שלנו בגינה. ההדברה הביולוגית בעצם זה כלי, שהוא משמש את החקלאות בכל האופנים שלה. גם מי שרוצה לעמוד בסטנדרטים של חקלאות אורגנית, הוא יכול להשתמש בהדברה ביולוגית כי זה טבעי לחלוטין, וגם מי שמרשה לעצמו להשתמש בחומרי הדברה כימיים, הוא יכול גם להשתמש בהדברה ביולוגית, בתנאי שכמובן בודקים קודם, שאם אני מחליט לרסס נגד איזה מחולל מחלה, איזה כימחון או עובש, אני מוודא שהחומר שאני מרסס הוא לא פוגע באויב הטבעי שלי. אבל באופן בסיסי, הדברה ביולוגית יכולה להיות מנוצלת לטובת כל השיטות השונות שבהן האדם משתמש כדי לגדל ירקות או צמחים. הדברה ביולוגית היא בעצם עומדת בפני עצמה, אבל היא גם נמצאת בתוך חבילה שנקראת הדברה משולבת. הדברה משולבת זה בעצם הרצון שלנו להתמודד עם מזיקים, עם כלים מגוונים, ולנסות כמה שפחות להשתמש בחומרי הדברה כימי. למשל, אנחנו נגדל צמח מסוים בתוך חממה, שהחממה הזאת היא מכוסה ברשת ובכיסוי, כדי למנוע ממזיקים לחדור לתוך החממה ולפגוע בצמח שאנחנו רוצים לגדל. אנחנו יכולים להשתמש במלכודות כדי ללחוד את המזיק, ולמנוע ממנו להגיע לצמח שאנחנו רוצים לגדל. כשהיום מפתחים צמחים, ירקות, עגבניות, פלפלים וכו', פרט לזה שרוצים שהצמח יהיה יפה חזק ושהפרי יהיה יפה וטעים,
רוצים גם שהצמח יהיה חזק ועמיד למחלות. יודעים לפתח היום זנים של צמחים שהם עמידים לבעיות מסוימות שיש בחקלאות, כמו מחלות שורש או פטריות כאלה ואחרים. ולכן יש לנו המון כלים שעוזרים לנו ומשתלבים ביחד, אפשר להשתמש גם בזה וגם בזה וגם בזה ביחד, כשהמטרה היא לא להשתמש בחומר ההדברה כדי להתמודד עם המזיק. וכמובן שבתוך החבילה הזאת, ההדברה הביולוגית היא בעצם אחד מהמרכיבים המשמעותיים. אוקיי, אז עכשיו שעשינו את החלק התיאורטי של ההרצאה, אם יש למישהו שאלות שרוצים לשאול, זה הזמן. היי, קוראים לי רן. רציתי לשאול, כשדיברת על צמחים משמרים. כן. אני אצלי בגינה שמתי לב שגם קראתי על זה אחרי זה, שדווקא צמח השיבה, מושך אליו הרבה קנימות ממשאר השחורות, משאר הגינה, והוא יוצר מעין כמו סביבה ממש טובה שמושך פרות משה רבנו אליו. והם בעצמם אוכלים הרבה מכל המזיקים האחרים בגינה. אז זו דוגמה נכונה למה שדיברת קודם? כן, בהחלט. אנחנו צריכים להבין שלצמחים, הצמחים שלנו מגוונים. באופן טבעי, כל צמח מתפתח באזור מסוים על פני כדור הארץ. ואנחנו כבני אדם אוספים אותם ומגדלים אותם בגינה שלנו, כשלא בהכרח הגינה שלנו היא מייצרת את המצבים הטבעיים של אותו צמח. ובעצם בגינה שלנו כל אחד מייצר מערכת אקולוגית ייחודית משלו, כי אחד יגדל חסה על יד ורדים, והשני ישים שומר על יד ורדים. ואנחנו מייצרים בעצם משמש עם מלא אפשרויות. עכשיו, המזיקים, גם להם יש להם בחירה. למזיקים, יש מזיקים שנמשכים לצמחים מסוימים, למשפחות של צמחים מסוימים, יש מזיקים שמופיעים בעונות מסוימים, ולכן יש, אתם יודעים, במסגרת הרצאה כזאת אי אפשר לדבר על הכל, אבל יש מושג כזה שנקרא צמח בנק. צמח בנק בעצם זה צמח שהוא מורדף על ידי המזיק, והמזיק מבין כל הצמחים שיש בגינה הוא דווקא יימשך אליו ראשון, הוא יעדיף אותו, ועל אותו צמח בנק הרבה יותר קל לקיים אויב טבעי. וככה בעצם אנחנו גם מושכים את האש של המזיק על הצמח הזה ולא הצמחים אחרים, וגם שם הרבה יותר קל לקיים אויב טבעי, כי האוכלוסיית המזיק יחסית היא גבוהה, ואז לאויב הטבעי קל למצוא מזון. ויש גם הפוך, יש צמחים שהם דוחים מזיקים, שעצם הנכוחות שלהם הם מפזרים טבעות או ריחות מסביבם, ומזיק שבא בסביבה מריח את זה ומדלג על החלקה. זאת אומרת שזה באמת מערכת מאוד מורכבת, השימור הזה דורש להכיר כל צמח וצמח, את המאפיינים שלו. יש צמחים שלפעמים אנחנו בכוח רוצים לגדל אותם בעונה הלא מתאימה, ואז מאוד קשה להם, והם נראים רע, ואז המזיקים תוקפים אותם. לפעמים אנחנו צריכים גם לוותר על הרצונות שלנו, על מנת לשמר גינה יותר בריאה, או לתת סיכוי טוב לצמחים שלנו, לצמוח כמו שצריך. לא תמיד אפשר להגשים חלומות ולשתול שני צמחים עם צרכים כל כך שונים אחד על יד השני. אבל אם אנחנו לומדים להכיר את הצמחים וממה הם רגישים ומה טוב להם, אז אנחנו גם מייצרים סביבה הרבה יותר טובה, ועם הניסיון שנצבור אנחנו נזהה את הצמחים שבזכותם הגינה בריאה יותר או פחות. בהחלט. עוד שאלות? אוקיי. אז בעצם מה שאני רוצה עכשיו להציג בפניכם זה איך בפועל עושים את ההדברה הביולוגית הזאת. מי המזיקים ואיך מתמודדים איתם, איזה כלים עומדים לרשותנו.
אז אנחנו נעבור בעצם מזיק מזיק. המזיק הראשון שאני רוצה לדבר איתכם זה הכרית קורים. הכרית קורים בעצם זה עכביש קטנטן, שהוא צמחוני סך הכל. הכביש הזה כשהוא קטן, הוא מגרד את השטח הפנים של העלה, כשיש לנו אוכלוסייה מאוד קטנה, אנחנו לא מזהים אותה, כי אנחנו צריכים זכוכית מגדלת, כדי לראות את הראשונים. בעצם אני ממליץ לכל אחד מכם לעבוד בגינה עם זכוכית מגדלת שמגדילה פי 10. לא צריך יותר, לא חייבים יותר מזה, אבל פחות מזה זה לא מספיק. ובעצם עם זכוכית מגדלת פי 10, אנחנו יכולים לזהות התחלה של התבססות של מזיקים לפני שההתבססות שלהם הופכת להיות קטסטרופלית. והכרית קורים זה אחד מהמזיקים האלה שהאוכלוסייה שלהם בהתחלה לא מורגשת בכלל, כי הם ממש ממש קטנים. לאט לאט הם מתחילים לעשות נזק על העלים, הם מגרדים את העלה וגורמים לו לכתמים לבנים, מיובשים. וברגע שהאוכלוסייה שלהם מתפתחת, הם מתחילים לייצר קורים, ואנחנו יכולים להגיע למצב של להבות, שממש צמחים עם קורים בקודקוד שלהם, הצמחים יכולים למות מזה, להתייבש מהנזק הזה, אם הוא מאוד מאוד עוצמתי. הכריות האלה הן רב פונדקאיות, הן אוהבים מלא מלא צמחים, הן יכולים להיות על תבלינים, על צמחי נוי, על ירקות, אפילו על עדרים, והם אוהבים יובש. אנחנו פוגשים אותם במהלך הקיץ, פוגשים אותם בסתיו, המוקדם, באביב המאוחר, בחורף אנחנו פוגשים אותם פחות, אבל אם יש לנו אוכלוסייה בחורף, היא לא תמות. היא פשוט תחיה בקצב מאוד איטי, היא לא תתפרץ, אבל היא לא בכך מת. בארץ החורף לא מספיק קשה כדי לגרום להכריות האלה למות בחורף. אבל אם יש תנאי אקלים חמים ויבשים, אז הכרית הזאת היא חוגגת ויכולה להתרבות בקצב מאוד מאוד מהיר. הנה, כאן יש לכם דוגמאות של הנזק שהכרית הזאת מייצרת. בצד שמאל למעלה זה העלה של עגבנייה, אנחנו רואים בהתחלה שהעלה מתחיל להיות, זה העל בעצם, העל מתחיל לקבל נקודות לבנות, והנקודות הלבנות האלה הולכות ומתרחבות, והעלה הופך להיות לבן, ואז בין העלים נוצרים קורים מרוב הכריות, הם כבר מייצרים פה מלון. ואנחנו רואים את זה כאן בפלפל בצד שמאל בתמונה למטה, ואנחנו רואים בצד ימין למטה, רואים את זה במלפפון. זה בעצם נקודות לבנות, העלה מתחיל להלבין בנקודות, ולאט לאט הנקודות מתחברות, ובעצם כל העלה מתייבש. כדי להתמודד עם הכרית הקורים, היום יש חומרי הדברה כימיים, אבל הרשימה של חומרי הדברה הכימיים מצטמצמת משנה לשנה, וגם היעילות שלהם פוחתת. ולא כולם מותרים לעשות בהם שימוש בבית. מה? ורובם, נכון, דניאל, רובם בעצם הם חומרים שמותרים לשימוש בחקלאות ואסורים לשימוש בבית. ולכן באמת זה לא מומלץ. שמן נים קצת עוזר, אבל לא מדביר לחלוטין, הוא מצמצם אותה, מדכא את האוכלוסייה ודורש ריסוסים חוזרים. מה שיש בביובי בעצם זה הכרית טורפת, שהיא נקראת הכרית הפרסימיליס. וככה היא נראית כמובן כשמסתכלים עליה עם זכוכית מגדלת. היא קצת יותר גדולה מהכרית הקורים, יש לה צורה יותר אגסית ויש לה גוון של כתום. הכרית הזאת מאוד יש לה בעיה של היפריות, היא מאוד אקטיבית, היא כל הזמן, כמעט כל הזמן בתנועה, כל הזמן מתהלכת על העלה והולכת, והיא מחפשת טרף. הכריות, הטורפות, הן לא אוכלות את הטרף שלהן, הן דוקרות אותן ומוצצות אותן. הכרית הפרסימיליס היא חזקה יותר מהכרית הקורים, לכן היא מצליחה לתקוף אותה, לתפוס אותה,
ובעצם לרוקן אותה ממועל הגוף שלה. מה שאתם רואים פה בתמונה, ובסופו של דבר, מה שאנחנו מקבלים, זה הכרית קורים שהיא כמו בלון מפונצ'ר, בלי תוכן. הפרסימיליס בעצם חוץ מהביצה והזחל הראשון, כל הדרגות השונות שלה הם טורפים הכרית קורים. זאת אומרת, לא רק הבוגרת טורפת, אלא כל הדרגות טורפות. אנחנו בעצם פה בתמונה, אתם יכולים לראות דרגות שונות של הכרית הטורפת, הפרסימיליס. אתם רואים ביצים כתומות, שהן לא עגולות, הן לא כמו פנינים, אלא מזכירים יותר ביצה של תרנגולת, ויש לנו דרגות זחל של פרסימיליס צעירות, ויש לנו דרגות בוגרות של פרסימיליס, ויש לנו גם פגרים של הכרית קורים. הכרית הזאת, אנחנו מגדלים אותה בצורה המונית, באופן טבעי, זה מין שקיים בטבע, אנחנו, כל המוצרים שלנו זה לא בעלי חיים שאנחנו ממציאים, עושים איזה מוטציה על בעל חיים ומייצרים בעל חיים חדש עם יכולות מיוחדות, הכל בעצם זה בעלי חיים שקיימים בטבע, ואנחנו פשוט יודעים איך לגדל אותם בכמויות מאוד גדולות, לאסוף אותם, לארוז אותם ולהפוך אותם לזמינים. הפרסימיליס מגיע בבקבוק של 2,000 או 4,000, וכל ההובלה של החרקים המועילים נעשה בקירור, בגלל שהחרקים הם בעלי חיים עם דם קר. אנחנו לא רוצים שבמהלך ההובלה הם יהיו רעבים, הם יתמודדו עם הצפיפות בתוך האריזה, לכן אנחנו מובילים את המוצר בקירור, ככה שבעצם הם במצב של מין תרדמה כזאת, אז הם לא רעבים והם לא זזים, זה לכן לא מפריע להם להיות בבקבוק בצפיפות גבוהה, אבל ברגע שאנחנו פותחים את האריזה והבקבוק מתחמם, אז זה מאוד מאוד חשוב לפזר אותם מיד, כי בתוך הצפיפות של הבקבוק בעצם זה לא עושה להם טוב. איך אנחנו מיישמים אותם? מאוד פשוט, אנחנו, אחרי שאנחנו מזיהים בוודאות שיש לנו הכרית קורים ואנחנו יודעים שזה הכרית קורים, אנחנו מזמינים הכרית פרסימיליס, ואת הכרית הפרסימיליס אנחנו מקבלים את הבקבוק, ואנחנו יכולים לשפוך את התחולה של הבקבוק על המוקד של הכריות המזיקות. הפרסימיליס יוצא מהבקבוק וישר מתחיל להתהלך על הצמח, על הגבעולים, על העלים, ומתחיל לחפש את הכרית הקורים. הפרסימיליס לא מייצר קורים, אבל הוא יודע ללכת על הקורים שהכרית הקורים מייצרת, ככה שגם אם זה מוקד עם קורים, לפרסימיליס זה לא מפריע, הוא יודע להתהלך על הקורים, בתוך הקורים, ולחפש את כל הדרגות של הכרית הקורים, ולטרוף אותם, מהביצה עד הבוגר. יש לפרסימיליס חיסרון אחד בולט, שהיא לא אוהבת יובש. אם אנחנו יודעים ש... בימים הקרובים הולך להיות חמסין עם לחות מאוד מאוד נמוכה, הפרסימיליס לא מתרבה כל כך, וזה לא עושה לו טוב. אם אנחנו רוצים להשתמש בו, עדיף להמתין כמה ימים ללחות סבירה של 60%, ואז הפרסימיליס גם מתרבה, גם אם אנחנו קונים כמות לא גדולה, הכמות שאנחנו קונים בעצם זה חומר חי שהוא מתרבה, ובעצם תוך שבוע אנחנו יכולים פיל בפי כמה את האוכלוסייה של הטורפים, וככל שהאוכלוסיית הטורפים גדלה, בעצם הלחץ ההדברתי על האוכלוסיית המזיקים מתעצמת, ואז ההדברה הופך להיות יותר ויותר עוצמתית. שאלות על הפרסימיליס? הם בסוף נכחדים בעצמם, הפרסימיליס, אחרי שהם אוכלים את כל הטרף? כן, הפרסימיליס בעצם הוא טורף מוחלט, הוא לא מסוגל לאכול שום דבר אחר, לא אקריטיות אחרות ולא חתולים ולא כלבים ולא דגים, מצד אחד אפשר להשתמש בו בבית גם בקרבת בעלי חיים אחרים, אבל מצד שני, אם הוא עושה את העבודה שלו מצוין ומקריד את הקרית הקורים, אז הוא בעצם נכנס לבעיה שאין לו יותר מזון,
אבל אם אנחנו נמצאים בסביבה, כמו שדיברנו, סביבה משמרת, אז אם יש על צמח אחר קרוב, הקרית קורים לא ברמה גבוהה, אז היא תמצא אותה, ופרטים בודדים כן יצליחו לשרוד. אני אתן לכם דוגמה, בטוטים שמגדלים בשדה פתוח, במהלך כל העונה עושים פיזור אחד של פרסימיליס. וברוב המקרים, לא תמיד, אבל ברוב המקרים, השטח הוא מספיק גדול שתמיד באיזשהו פינה יש הופעה של הקריות קורים, ואז הפרסימיליס שפיזרנו מוצא את המוקד הזה ומנצל את זה ושורד על זה, ועד שמופיע מוקד במקום אחר, ואז לשם הוא מגיע והוא מצליח לעשות את ההדברה. לכן יש מצבים שאנחנו מצליחים לשמר את הפרסימיליס לטווח ארוך, אבל יש מצבים שכשהפרסימיליס מצליח להכחיד את המזיק, את הכרית קורים, בעצם הוא בעצמו אחר כך נכחד מחוסר מזון, ואם המזיק מופיע מאוחר יותר עוד פעם, והפרסימיליס כבר איננו, אז יש צורך לצרוך אותו מחדש. אוקיי, בואו נמשיך. יש לנו כנימה שנקראת כנימת הטבק. בעצם, אתם רואים פה בתמונה איזה כנימה בצד שמאל, שמזכירה לנו פרפר, ובגלל זה קוראים איזה אש, אבל זה בכלל לא אש, זה בעצם כנימה. הכנימה הזאת מטילה ביצים לרוב בחלק התחתון של העלה. אגב, רוב המזיקים נמצאים בחלק התחתון של העלה. הרבה פעמים אנחנו מזהים את סימני הנזק, או סימני המצוקה של הצמח, אבל המזיק עצמו לא נמצא בחלק העליון של הצמח, או החלק העליון של העלה, מה שאנחנו רואים מלמעלה. לרוב הפעמים המזיקים נמצאים בחלק התחתון, ולכן זה עוד סיבה להסתובב עם זכוכית מגדלת, וגם כשהכל נראה תקין, מדי פעם להפוך כמה עלים, ולבדוק שבחלק התחתון של העלה לא מתחיל להתפתח בעיה. אז הכנימת השטבק שלנו גם היא אוהבת להיות בחלק התחתון של העלה, שם היא מטילה את הביצים שלה, אתם רואים פה בתמונה זה נראה כמו קרמבוים קטנים כאלה, ולרוב היא עושה חצי גורן או גורן מלא, ומהביצים שלה בוקע זחלן, הזחלן מתהלך על העלה מספר מילימטרים, ומשתקע על העלה, והופך להיות מין סוליה כזאת, והוא לא זז יותר, הוא מתנשל פה כמה דרגות, ומתוך אחד כזה גדול, בסופו של דבר, יוצא לנו כנימת אש בוגרת. כל התקופה הזאת, שהזחלים של כנימת השטבק יושבים על העלה, הם מוצצים את המועל של הצמח, ובעצם מפרישות טל דבש. בעקבות נוכחות מסיבית של טל דבש, אנחנו מגיעים למצב של פייחת, שבעצם מתפתח על הטל דבש הזאת פטריה שחורה, ואז העלים שלנו משחירים. גם הופכים להיות דביקים וגם משחירים. כנימת השטבק, או יש מינים אחרים של כנימות אש, אבל כנימת השטבק היא הכי נפוצה, הם בעצם רב פונדקאים גם כן יודעים לתקוף מגוון רחב מאוד של צמחים, אם זה ירקות, אם זה תבלינים, אם זה צמחי נוי, ולכן הרבה פעמים היא המקור של פייחת כשאנחנו מזהים את זה בגינה. אוקיי, יש לנו מזיק אחר, אני אדלג עליו כי הוא יותר ספציפי לחקלאות. בעצם יש לנו עוד מזיק שהוא בעצם עושה נזק אסתטי, קוראים לו טריפס הקיקיון בעברית, הוא בעצם גורם לצמח לעיוותים או לסימני ריצ'ראץ'. בגינת הנוי אנחנו קצת פחות רגישים לנזקים אסתטיים, אבל בגידולים חקלאיים פרי שלא נראה טוב הוא ישר הופך להיות סוג ג' וד', ולכן החקלאים משקיעים מאמצים מאוד גדולים שהיבול שלהם הוא יהיה באיכות מאוד גבוהה כדי לקבל פדיון גבוה. אנחנו בגינה הפרטית קצת יותר סובלניים מהבחינה הזאת. אבל למה הזכרנו עכשיו שני המזיקים האלה?
כי שני המזיקים האלה בעצם יש לנו פתרון אחד, מדביר ביולוגי אחד שיודע לתת מענה לשניהם. אנחנו מדברים על הכרית מאוד קטנה שמזכירה קצת את הכרית הפרסימיליס הראשונה שדיברנו עליה, אבל היא בהירה, אין לה את הצבע הכתום, קוראים לה הכרית הסבירסקי. אנחנו מאוד מחבבים אותה, כי הכרית הזאת הוגדרה לראשונה למדע בארץ ישראל, על ידי פרופסור אליהו סבירסקי מהפקולטה לחקלאות, ולכן הכרית הזאת נושאת את שמו. הכרית הזאת היא אומניבורית. אומניבורית זה מושג שעוד לא הסברתי. אומניבור, בטח חלקכם יודעים, זה אחד שהוא לא רק צמחוני או רק טורף, אלא הוא גם וגם. יש לו יכולת לטרוף, ויש לו גם יכולת לאכול מן הצומח. לרוב הצמחונים ניזונים מאבקה או מן מועל של צמחים. רובם, לא כולם, לא בכך גורמים לנזק שהם ניזונים מהצמח, אבל ברגע שמופיע טרף חי, הם מעדיפים את הטרף החי וניזונים ממנו. הסבירסקי זה בדיוק הסיפור. הסבירסקי גם יודעת לשבת בתוך הפרחים, שזה פרחים שמייצרים אבקה, או בחלק התחתון של העלה, והם מסתובבים על העלה. אם הם מוצאים גרגיר אבקה שנחת שם, אז הם אוכלים אותו, אבל אם הם מוצאים ביצה של קנימת השטאבק, זחלן של קנימת השטאבק, או זחל של טריפס, אז הם גם מנסים לטרוף אותו. להתנהגות הזאת של האומניבור יש יתרונות וחסרונות. היתרון הראשון, הבולט ביותר, זה ברגע שיש לי מגוון של אפשרויות להשיג מזון, היכולת שלי לשרוד הרבה יותר גבוהה. כי אם יש טרף מן החי, אני אוכל טרף מן החי. אם יש עקריות, אני אוכל עקריות. אם יש ביצים של קנימת השטאבק, אני אוכל ביצים של קנימת השטאבק, ואני יכול להמשיך לקיים את עצמי. אבל גם אם המזיק לא מופיע, ובעצם הצמח נקי, אני עדיין יכול להמשיך לקיים את עצמי, כי אני גם יודע להיות צמחוני. אמנם כשאני צמחוני, המזון הוא הרבה פחות עשיר, וקצב הריבוי שלי יותר איתי, אבל אני ממשיך לקיים את עצמי. אבל אז מה החיסרון של אומניבורים? זה נשמע לכאורה מופלא. בעצם לאומניבורים יש חיסרון שמתוך זה שהם יודעים לגוון את המזון שלהם, הם אף פעם, או לרוב, הם לא יהיו מדבירים מוחלטים. הם לא יכחידו את הנזק, את המזיק. הם ידעו לטרוף ממנו, להקטין את האוכלוסייה שלו, למנוע ממנו להתפרץ, אבל הם לא יהיו מסוגלים להדביר מזיק כמו שהפרסימידיס יודע להדביר הכרית קורית. ולכן לכל בעל חיים כזה יש בהתנהגות שלו צדדים שנותנים לו יתרון וצדדים שנותנים לו חיסרון. אנחנו בהדברה ביולוגית בעצם אנחנו לומדים להכיר את כל אחד עם היתרונות והחיסרונות שלו, ולכן במצבים מסוימים לרוב כשאנחנו רוצים להדביר הכרית קורים אנחנו נשתמש בפרסימיליס, אבל אם אנחנו יודעים שבאותה סביבה יש גם מזיקים אחרים, זה יכול להיות שנחליט להשתמש דווקא בהכרית הסבירסקי, כי אנחנו יודעים שהכרית הסבירסקי, הסיכוי שלה לשרוד בסביבה ולתת מענה גם לקנימת השטאבק ולטריפסים הוא הרבה יותר גבוה. זאת אומרת, יש לנו בעצם ארגז כלים, ולפי המצב אנחנו נבחור איזה כלי יותר מתאים לנו לשימוש. אם הוא אומניבור, הוא לא אוכל את הצמח? מהצמח הוא ניזון מהצוף, אם הוא נמצא בפרח, או מגרגירי אבקה של פרח, שמתפזרים מפרחים. פרחים שמייצרים אבקה, זה לא בהכרח פרח כמו שאנחנו אוהבים לראות, זה יכול להיות גם שיבולים של דגנים, שיכולים לייצר המון אבקה. לא יודע אם יצא לכם לראות תפרחת של תירס, זה כמויות מטורפות שהאבקה שתירס מייצר, והאבקה הזאת היא מתפזרת לכל עבר, זאת אומרת, הסבירסקי יכול להתקיים בזכות גרגירי האבקה, גם אם הוא נמצא 10 מטר מצמח של תירס, בעל צמח אחר לגמרי, כי הגרגירי האבקה בעצם מתפזרים לכל עבר, נוחתים על השטח הפנים של העלים, והסבירסקי יכול ליזון ממנו. בפועל, הסבירסקי לא ניזון מהרקמה של הצמח, ולכן הוא, אין, אין
במצב שהוא מייצר, שהוא יכול לייצר נזק. יש אומניבורים אחרים שבמצבים מסוימים הם כן יכולים לגרום נזק לצמח, אז כל אחד מהם בעצם צריך להכיר באופן אישי. אבל במקרה של הסבירסקי אין שום בעיה. כאן אתם רואים תמונה של סבירסקי שטורף ביצה של קנימת השטבק. אוקיי, נתקדם. זה קנימות עלה. קנימות עלה בדומה לקנימת השטבק, הם קנימות, הם בעצם יש להם חדק, שהם דוקרים את הצמח על ידי החדק הזה, ומוצצים את המועל של הצמח. לרוב הם לא מטיילות, הם מאוד נייחות, וכתוצאה מההזנה שלהם של המועל של הצמח, יש להם עודפים של סוכר, אז הם מייצרים גם כן, כמו פנימת השטבק, טל דבש, וברגע שיש לנו אוכלוסייה, אז הטל דבש הופך להיות משמעותי, העלה מתחיל להיות דביק, ואז גם כן מתפתח על זה פייחת. זו הזדמנות להזכיר שנמלים נורא אוהבים קנימות עלה, וכמו שאנחנו מגדלים עדרים של כבשים ועדרים של פרות, מינים מסוימים של נמלים יודעים לגדל קנימות עלה ולשמר, לשמור עליהם. הם מאוד אוהבים את הטל דבש שהקנימות מייצרות, ולכן יש לנו פה מערכת של סימביוזה, של עזרה הדדית, של יחסי גומלים חיוביים בין שניהם. והנמלים, לא רק שהם מטפחים את הקנימות, אלא אם צפוף לקנימות, הם מעבירים אותם מצמח לצמח, והם גם יודעים לגרש אויבים טבעיים. הרבה פעמים אנחנו מתקשים להשיג הדברה ביולוגית עם קנימות עלה, בנוכחות נמלים, כי פשוט הנמלים לא נותנים לאויבים טבעיים לתקוף את הקנימות עלה. אז מי שסובל מקנימות העלה, שיבדוק טוב טוב אם יש לו נמלים בסביבה, ואם יש לו נמלים צריך למצוא דרכים איך להתפטר מהם, כדי שהם לא ימשיכו לטפח על חשבון הצמחים שלנו, אוכלוסיות של קנימות עלה. בכל מקרה, הקנימות העלה יכולות להתרבות ברביית בתולים, זאת אומרת לא חייבים זכר, הנקבה פשוט משריצה נקבה, והאוכלוסייה בתנאי טמפרטורה גבוהים יכולה להתרבות מאוד מהר. חוץ מהפייחת, הקנימות הם מעבירים מלא וירוסים ויכולים לגרום לצמחים להידבק מווירוסים, ובעצם הצמח או שהוא מתאבט או שהוא מפסיק לצמוח, בקיצור לא נחמד. כדי להתמודד עם קנימות עלה יש לנו את החיפושית השבע, המושית השבע שבאה באופן טבעי, אבל המושית השבע אנחנו לא מגדלים אותה בביובי, כי המחזור החיים שלה מאוד מורכב, מאוד ארוך, והיא פעילה רק חלק מהמחזור החיים שלה, היא חייבת תרדמה ארוכה, ולכן כאויב טבעי שרוצים לגדל באופן מסחרי זה מאוד בעייתי, בנוסף על כך שהיא יודעת גם להיות קניבלית, ברגע שהיא מרגישה צפיפות, גם אם יש לה שפע של מזון, היא מרגישה תחרותיות, ובמקום לאכול קנימות עליה, הם יכולים להתחיל לטרוף אחת את השנייה, ולכן מבחינת גידול המוני זה מאוד בעייתי, לכן חיפושיות פרת משה רבנו, אנחנו הרבה פעמים פוגשים אותם באופן ספונטני בגינה שלנו, אבל פה בביובי אנחנו בעצם הולכים על השיטה של הטפיל ולא של הטורף, ואנחנו מגדלים כאן צירעה טפילית שנקראת אפידיוס קולימני. צירעה טפילית אפידיוס קולימני לא יודעת לתקוף את כל המינים השונים שקיימים של קנימות עלה. אנחנו מדברים בקנימות שהן מאוד נפוצות בגידולים חד שנתיים, כמו ירקות ותבלינים, שזה קנימת הדויים, קנימת הפרסק, קנימת הדגן, אבל צריך לזכור שהאפידיוס כצירת הפילית היא לא יודעת לתקוף את כל הקנימות. לדוגמה, בוורד, באביב, יש לנו קנימות שהן יחסית גדולות, אותה קנימה האפידיוס לא יודעת לתקוף. אז אם יש לכם באביב, אם הלבלוב המתחדש של הוורד פתאום מושבות גדולות של קנימות יחסית גדולות, האפידיוס לא יעזור לכם, כי
הפידיוס לא יודע לתקוף את הקנימות האלה. אוקיי? אז, וככה זה נראה. בתמונה אתם רואים קנימת עלה שהיא כמעט בוגרת, שאוטוטו הופכת להתנשא לשלב הבוגר, ואתם רואים צירעת הפילית שניגשת אליה, מקפלת את הבטן, ובעצם מטילה ביצה אחת בודדה בתוך הגוף של הקנימה. הביצה הזאת בעצם בוקע ממנה זחל, הזחל בתוך הגוף של הקנימה בהתחלה הוא ניזון מרקמות לא חיוניות, זאת אומרת הקנימה לא מתמיד, הקנימה ממשיכה להיות חיונית מספר ימים, אבל לאט לאט הזחל מתפתח בתוך הגוף שלה עד שהוא בעצם הורג אותה, וברגע שהזחל הגיע לגודל שלו והוא רוצה להתגלם, אז הקנימה הופכת להיות לחנות, למומיה. במקום להיות קנימה ירקרקה או צהבה עדינה, אנחנו רואים פתאום שהקנימה מתנפחת והופכת להיות עם מבנה גוף הרבה יותר קשיח, אנחנו רואים איזה חנות, ובעצם זה השלב שהזחל של הצירה מתגלם, שלב הגולם, ואחרי מספר ימים בעצם, מה שאנחנו רואים זה גיחה של צירה מתוך הגוף של הקנימה המתה. אתם רואים את זה? ובעצם, זה נקודה, בעצם זה מזכיר לי, שבהדברה ביולוגית, שאנחנו משתמשים במוצר טבעי, ביולוגי, זה לא כמו חומר כימי, זה לא ריסוס חד פעמי, ואם זה קטל, קטל, ואם לא קטל, לא קטל. אנחנו בעצם מביאים בעל חיים, שהוא אמור להתבסס בתוך המערכת האקולוגית של הגינה שלנו, לא רק לבוא ולטרוף כמה פרטים, אלא להתרבות גם כן. ואם אנחנו עושים את היישום נכון של האויבים טבעיים, האויב הטבעי הוא אמור להגדיל את האוכלוסייה שלו. לכן, גם אם בהתחלה אנחנו יחסית שמים כמות קטנה, כי זה לא זול, אם האויב הטבעי שלנו מתבסס נכון, אז בעצם אנחנו לא צריכים לפזר עוד. האויב הטבעי מתרבה, והוא פועל בתוך הגינה במשך מספר שבועות, לא רק יומיים שלושה אחרי שיישמנו אותו. ברגע שבעצם הצירת הפילית שהבאנו לחלקה, הטילה ביצים בתוך קנימות עלה, ובתוך הקנימות האלה מגיחות צרעות חדשות, בעצם הצרעות החדשות דור שני ממשיכות את העבודה. הם בעצמם יתחילו להטפיל הקנימות שעדיין לא הוטפלו, ולהקים דור המשך. ולכן צריך לזכור שאם אנחנו עושים את היישום נכון, בעצם אנחנו בונים אוכלוסייה של אויבים טבעיים, וזה לא רק מענה טווח קצר וחד פעמי. הצרעות הטפיליות, אנחנו לא צריכים לפזר אותם כמו העקריות שדיברנו עליהם קודם, הפרסימיליס או הסבירסקי. הצרעות בעצם זה קופסה הרבה יותר פשוטה, שפשוט פותחים אותה, והצרעות מגיחות מהקופסה, והן לבד מתופפות להם, ומחפשות את הקנימות האלה לבד. לא צריך לפזר אותם, בכוח על המוקד, הם כבר ימצאו את המוקד לבד. הקופסאות האלה, כמה זמן הן מחזיקות, מה התוקף שלהן? שאלה מצוינת. בעצם, המצב הרגיל זה שהמוצר נמצא בחנות, והולכים לחנות ומזמינים וקונים את המוצר שנמצא על המדף. עם בעלי חיים זה בלתי אפשרי. המחזור החיים שלהם מאוד קצר, אורח החיים שלהם מאוד מאוד קצר, אין מצב שזה נמצא בחנות ושנחכה שמישהו ירכוש אותו. בעצם מה שקורה, רק אחרי שאנחנו מזהים את הבעיה אצלנו בגינה, ואנחנו יודעים מה הפתרון ואנחנו רוצים, צורך העניין, פרסימיליס, אנחנו מזמינים פרסימיליס ורק אחרי הזמנה, המוצר נשלח אלינו הביתה על ידי שליח, ובעצם המטרה היא שרק אחרי ביצוע ההזמנה, הסחורה יוצאת מהמפעל כשהיא הכי טריה שבעולם. אין שום המתנה.
מהייצור ישר זה הולך לשליח שמביא את זה הביתה. אם אנחנו רואים בעיה ורוצים לטפל בעוד שבוע, אז אין טעם להזמין עכשיו. עדיף להמתין לעוד שבוע ולעשות את ההזמנה בעוד שבוע. אין טעם להזמין חומר ולתת לו לעמוד ולהמתין אצלנו. תוך מספר ימים, יומיים, שלושה, החומר יכול להתפגר לגמרי, וזה חבל. לכן, אם מזמינים חומר ומתאמים איתכם זמן הגעה של הסחורה, להשתדל כמה שיותר מהר ליישם אותה, או לתזמן את ההזמנה כך שמבחינתכם הישים הוא יהיה מיידי, ולא להשאיר את זה באריזה. סך הכל, זה חרקים, זה בעלי חיים, הם לא אמורים לחיות בתוך האריזה. כמו שהסברתי קודם, אנחנו שמים את כל התהליך האריזה, עושים בקירור, כדי שהם יהיו במין תרדמה כזאת, אבל זה לא יכול להחזיק מעמד הרבה זמן, זה לא טוב להם, זה פוגע בחיוניות שלהם ובפריות שלהם. לכן השאיפה היא לעשות את זה כמה שיותר טרי, כמה שיותר, את כל התהליך, כמה שיותר מהיר. בואו נמשיך עוד קצת, הזמן מתקדם. אוקיי, היתרון של עצירת הפידיוס זה באמת שהיא יכולה לחפש קנימות. אנחנו נזמין, נשתמש בה כשנזהק מוקד מסוים, אבל הצירה היא מסוגלת לזהות קנימות גם במוקד אחר שאנחנו עוד לא זיהינו אותה. יש לה כושר חיפוץ מצוין, היא עפה טוב, ולכן היא יכולה להגיע לכל מיני מקומות בגינה שלנו שיש שם קנימות, לפני שאנחנו בכלל שמנו לב לקיום שלהם. הבעיה שלה שבטמפרטורות גבוהות הפוריות שלה נפגעת, לכן אם יש חמסינים, אז זה לא הזמן להשתמש בה, במשך הקיץ סבבה לגמרי, בחורף, אם אנחנו נמצאים בחממה או בתוך הבית אפילו אפשר להשתמש בה, אבל אם יש לנו ימים מאוד חמים, עדיף להימנע. הפוריות שלה נמצא בשיאה בימים הראשונים של החיים שלה, לכן מאוד חשוב לקבל אותה טריה ואיך שהיא מגיעה ליישם אותה. אם אנחנו נחכה כמה ימים וניתן לה לבקוע אחרי כמה ימים, הפוטנציאל ההדברה שלה כבר יהיה הרבה יותר נמוך. אגב, אם השתמשתי במילה צירה, המילה הזאת היא מאוד מפחידה אנשים, ישר כששומעים את המילה צירה חושבים על צרעות מזרחיות, שמאיזה טראומה בטיול אחד שתקפו ועקצו ואכלו לנו את הנקניק באמצע הפיקניק, אז לא, אנחנו מדברים על צרעות ממש ממש קטנות, בגודל של חצי גרגיר חול, או גרגיר אבק שמתופף לו באוויר, שאנחנו בקושי מבחינים בו, והצרעות האלה הן מאוד מאוד ספציפיות, הן תוקפות רק את הטרף שלהן, לא תוקפות שום דבר אחר, לכן אפשר להשתמש בהם גם בקרבת בעלי חיים אחרים בבית, חיות מחמד או אנשים, אין איזה שום השפעה על האורח חיים שלנו. טריפס קליפורני, אני בקודם הזכרתי את הטריפס הקיקיון, פה אנחנו מדברים על טריפס אחר, בגינה הוא פחות משמעותי, הוא יודע לעשות טיבוטים, הוא יודע להיות וקטור של וירוסים, אבל בגינה אנחנו יותר סלחניים לנזק שלו. אנחנו מדבירים אותו בחקלאות על ידי פשפש טורף, שנקרא אוריוס לביגטוס, ככה הוא נראה, אבל בגינה הפרטית זה פחות קריטי, לכן ברשותכם אני אדלג על זה. מי שנורא מתעניין יוכל ליצור קשר, או לקרוא באינטרנט עליו, אבל בגינה הפרטית האוריוס הוא פחות דומיננטי. אגב, הוא אוהב לשבת בפרחים, ככה שאיפה שיש אבקה הוא אוהב לשבת שם, וכשהטריפס מגיע שהוא נמשך גם כן לפרחים, אז הוא מדביר אותו שם. נדלג עליו, קנימות קמחיות. קנימות קמחיות זה מזיק מאוד כואב בגינה הפרטית, הרבה פעמים הם מתחבים במקומות שאנחנו לא רואים אותם, ואז מתרבים, ופתאום אנחנו מזהים פאי אחת, ועלים דביקים,
וצמחים נורא חלשים. יש מספר מינים של קנימות קמחיות. יש כאלה שיודעים לעבור את החורף בשורשים של צמחים של צמחים שכבר אינם, אבל השורשים נשארו בקרקע ויודעים לשרוד עליהם. גם הנמלים אוהבים קנימות קמחיות, אז גם נמלים יודעים לעזור לקנימות הקמחיות לשרוד, והן מעבירות אותם ממקום למקום. והנזק עם הפייחת הוא לפעמים ממש ממש קשה. למשל, ברך לי השם, אבל יש לנו קנימה מנוקדת בהיביסקוסים. יש לנו צמחים של היביסקוסים שהם ממש מגיעים למצב של מוות, מרוב קנימות קמחיות שמוצצות אותם ומחלישות אותם. וההתמודדות עם קנימות קמחיות אנחנו עושים בשתי דרכים. מצד אחד יש לנו צירעת הפילית, קטנה, יפהפייה, שהיא בעצם יודעת להדביר, להטפיל, קנימה קמחית הגפן, קנימה קמחית האדר, קנימה קמחית האפיקוס, היא ספציפית למספר מינים, היא יודעת למצוא אותם גם כשהאוכלוסייה מאוד מאוד מנוחה, יש לה כושר חיפוש מדהים, וגם שיש קנימה קמחית שמתחבא מתחת לקליפה של עץ, אז היא יודעת למצוא אותה שם, אבל החיסרון שלה, של הצירה הזאת, שהיא ספציפית למספר מינים בודד. יש לנו מספר מינים של קנימות קמחיות בארץ, ולא תמיד המין שיש לנו במזיק, בעצם הצירת הנגירוס יכולה לתת מענה. אבל בנוסף לצירת הנגירוס, יש לנו חיפושית מושית, שנקראת קריפטולמוס. ככה נראה הזחל שלה. הזחל שלה מאוד מזכיר מראה של קנימה קמחית, והרבה פעמים יש לנו מוקדים של קנימה קמחית, כשיש לנו כבר בתוך המוקד אויבים טבעיים שעובדים, אבל בגלל שהם נראים כמו קנימות קמחיות, אנחנו לא מזהים את זה. הבוגרת נראית ככה, חיפושית קטנה, עם ראש כתום, חזה כתום, וכנפיים שחורות, וקצה בטן כתום. היא טורפת, גם היא טורפת, וגם הזחל שלה טורף, היא טורפת מספר פרטים של קנימות קמחיות, ומבחינת המגוון המינים היא טורפת מספר רחב יותר של מינים של קנימות קמחיות, ולכן היא מאוד פופולרית בגינה הפרטית. במקור שלה היא באה מאוסטרליה, באזור קצת יותר טרופי, לכן בחורף, אם זה בגינה מחוץ לבית או מחוץ לחממה, זה לא היה זמן הנכון להשתמש בה, ברגע שקר היא בעצם לא פעילה, לכן הייתי ממליץ להשתמש בה יותר באביב המאוחר, לא באביב המוקדם, זה עדיין קצת קר, ובמהלך הקיץ אפשר להשתמש בה. לאחרונה קיבלנו מספר עדויות לא קטן שיודעת לעשות עבודה יפה נגד קנימת המנגו. יש הרבה עצים של מנגו ש סובלים מקנימה רכה, שזה לא קנימה קמחית, זה קנימה אחרת, אבל החיפושית הזאת, הקריפטולימוס, היא לא מאוד ספציפית, לכן היא יודעת לטרוף גם קנימות אחרות, היא יודעת לטרוף גם איצריה, וקנימות אש הצמרית, לכן בגינה הפרטית היא מאוד פופולרית. מזיק אחר, זבוב המנהרות, אנחנו מתבלבלים המון בין זבוב המנהרות לאש המנהרות. אש המנהרות זה מזיק, זה פרפר בעצם, שהזחל שלו מתפתח בתוך תעלה, בתוך עלים, בעצי אדר, והוא נקרא אש המנהרות. וכאן אנחנו מדברים על זבוב המנהרות. זבוב המנהרות זה זבוב שהרימה שלו מתפתחת בתוך עלים, במגוון מאוד רחב של גידולים, ירקות, צמחי נוי, צמחים, פחות בעצים. לכן אם יש לנו סימנים של מנהרות בתוך עץ אדר, אז בוודאות שזה אש המנהרות. אבל אם יש לנו מנהרות, בואו נראה אם יש לנו תמונה, לא דווקא לא שמנו תמונה, אם יש לנו מנהרות בתוך עגבניה, או פלפל, או צמחי נוי,
אז בוודאות שמדובר בזבוב המנהרות. כדי להתמודד עם זבוב המנהרות, אנחנו משתמשים בצירה טפילית קטנטנה שחורה, שנקראת דיגליפוס. היא כמו הקלימת תלה, יש לה כושר חיפוש מצוין, היא יודעת להבחין במיקום של השחלים של זבוב המנהרות בתוך העלה, ובעצם היא מטילה ביצים מסביבו, והביצים שלה בוקעים זחלים, שהם נטפלים לרימה מבחוץ, מבלי לחדור לתוך הגוף של הרימה, אלא הם מבחוץ נצמדים לרימה ומוצצים אותה, ומנצלים את מקור מזון. ובתוך המנהרות שהרימה יצרה, בעצם מתגלמים הזחלים של הצירת הפילית, ובסופו של דבר יש לנו צירת הפילית שבוקעת. אוקיי, חשוב לזכור שחוץ מהמוצרים שאנחנו מפזרים, יש מלא אויבים טבעיים שקיימים בטבע, וככל שנדע לזהות אותם, אז הרבה פעמים נקבל את ההחלטות הנכונות. לפעמים אנחנו מחוסר ידע, רואים בעיה, נכנסים ללחץ ומחליטים להיכנס בהדברה כימית. אבל אם אנחנו צוברים את הידע של עצמנו ומזהים את המזיק בוודאות ויודעים על מה מדובר, ואז פתאום רואים על ידו חרק שנראה אחר, ואז מסתבר שיש אויב טבעי שהופיע בצורה ספונטנית, אז אנחנו לא ניגע, לא נעשה כלום, והבעיה תיפטר בעצמה, קצת יותר לאט, אולי ישיר גם קצת סימני נזק, אבל לא נצטרך להשתמש בהדברה כימית, או קצת לעזור להם, קצת עם הדברה ביולוגית, אבל חשוב, אם אנחנו רוצים לעשות, לגדל גינה יפה, חשוב לצבור ידע, ללמוד, להכיר, וכל אחד בסופו של דבר, ברגע שיש לו את הידע שלו, נהנה יותר מהעבודה שלו בגינה, כי הוא מבין גם מה שהוא עושה. הוא לא רק כותב פרחים יפים, או עלים לתה, אלא גם יודע להסביר מה, איזה צמח זה, מה הוא עושה, איך הוא מגדל אותו, איך הוא שומר עליו, וזה חלק מהכיף, וכשיודעים טוב, אז גם מקבלים החלטות נכונות, ומצליחים יותר בגינה. יש לנו פה דוגמה של פשפש טורף, שהוא מגיע לבד, בצד ימין למעלה, ומצד שמאל למטה יש לנו טריפס, עד עכשיו דיברנו על שני טריפסים מזיקים, אבל יש גם טריפסים שהם טורפים, שיכולים להיות לטובתנו. במקרה הזה מדובר בטריפס שיודע לטרוף ביצים של הקרית קורים. יש לנו עוד מוצרים שהם לא הדברה ביולוגית, שהם שמנים ומלכודות, מי שמתעניין מוזמן להיכנס לאתר שלנו, אבל אני לא רוצה להרחיב בזה גם השעה מאוחרת, וגם ההרצאה הייתה על דברה ביולוגית, ופחות על המוצרים של ביובי. אתם מוזמנים לשאול שאלות? ערב טוב. רציתי לשאול, סתם דוגמה, אמרת על האקרית הטורפת, מבחינת הזמנה לגינה ביתית, זה מעשי או שזה יצא יקר מדי? אמרת שצריך הובלה בקירור לחלק מהדברים וכל מיני. מחירים, באמת אני לא הכתובת כדי להגיד מחירים, אבל היום יש מלא חברות שעושות משלוחים, והנושא הזה של השליח הוא בהחלט סביר מבחינת המחיר, וכשמקבלים את המוצר טרי, אז באמת זה עושה את העבודה, זה משתלם. היום אני יכול להגיד לכם שהמוצרים המובילים ביותר שאנחנו צורכים בגינה הפרטית, זה הפרסימיליס, להדברת הכרית קורים, וזה הקריפטולמוס, החיפושית, להדברת קנימות קמחיות. זה שני המוצרים שכמעט לאורך כל השנה אנשים צורכים אותם, אנשים גם צוברים ניסיון ויודעים, מתייעלים גם בידע שלהם, ומפעם לפעם עושים שימוש יותר מושכל ונכון. כן. יש לי עוד שאלה לגבי ההדברה של הקריאות. כן. אני חש לי בגינה בעיה, יש לי הדסים שאני מגדל לסוכות, ו...
הקריאות, הקריאות הדומות שתוקפות. כן. וממש עושות את כל היופי של ההדס, עם כל הקוראים וזה. השתמשתי עם שם עיניים, כמו שאמרת, הזדהיתי עם מה שאמרת, זה עזר קצת, אבל זה לא... זה לא מדביר, זה דורש יישום חוזר. זה מפחית האוכלוסייה, אבל לא... כן, זה דורש יישום חוזר וחוזר. זהו, אז עם הקריאות הטורפות זה... כמו שאמרת, זה נשמע ממש טוב, אבל אחרי שהם כבר תוקפים ונוצרו קריות... נכון. החוכמה עם הקריות טורפות זה שאתה חייב לזהות מזיק, אבל החוכמה היא לזהות אותו מוקדם, כשהמזיק לא ברמה גבוהה. ולכן אמרתי, הזכרתי את הנושא הזה של הזכוכית מגדלת, ולהסתובב בגינה ולהפוך עלים מדי פעם, לא להמתין לראות... צמח במצוקה כדי לשים לב שיש פה בעיה, אלא גם צמח שנראה טוב כדאי מדי פעם לבדוק אותו, להסתכל עליו בחלקים הפחות בולטים, כדי לוודא שהוא לא מכין לנו הפתעה. ואם אנחנו מגיבים מוקדם, אז אנחנו בעצם מצליחים להתמודד עם אוכלוסייה הרבה יותר קטנה, ובעצם למגר אותה לפני שהיא מתחילה לייצר נזק משמעותי. יש לי שאלה, ארנון, אם אנחנו לא בטוחים, זאת אומרת, אנחנו רואים שיש איזשהו נזק לעלים, יש אפשרות לצלם ולשלוח לכם תמונה לזיהוי? בדיוק. תוכלו לומר לנו מה הבעיה? בהחלט. כמו שאמרתי, הידע הוא נצבר, אבל צריך להתחיל באיזשהו נקודה, ולא תמיד יודעים. אז יש אפשרות להתקשר, מי שרוצה לשמוע את המספר טלפון של מינו, 054-5640-575, אני חוזר, 054-5640-575, אפשר בוואטסאפ לצלם את הבעיה, ומינו יעזור בהגדרת, בזיהוי הבעיה. הרבה פעמים זה בעיה של השקיה, של דישון, של פגיעה מכנית, שפשוט אין כל כך מה לעשות, הצמח תושש לבד. אבל אם אנחנו מזהים בעיה של מזיקים, שאפשר לפתור אותה, אז מינו גם יציע פתרון. אוקיי, תודה. מעולה. יש שאלה שתמיד שואלים, רגע, אבל אם אני מפזר את האויב טבעית שלי בגינה, אולי הם ילכו לשכן שלי? אז מה, אני השקעתי את הכסף, אני השקעתי את המאמץ, ובסוף הם הולכות לשכן שלי? נכון שאלה? אז התשובה היא שזה גם לי כדאי. אם האויבים הטבעיים שיש לי, הם מוצאים מזון בסביבה הקרובה, אז כמו שהסברנו, הדברה משולבת, הדברה משמרת, אם הם מדבירים את המוקד של המזיק שנמצא אצל השכן שלי, אז עדיף שהם יעשו את זה עכשיו, מאשר שהמזיקים שמתפתחים שם יפלשו אצלי, ואז אני אתמודד עם אוכלוסייה נורא גדולה. וכל עוד שהאויבים הטבעיים הם לא יודעים גבולות, והם עובדים בסביבה הקרובה של הגינה שלי, אז הם משרתים אותי, גם אם מדי פעם הם קופצים לשכן, כל עוד שהם מוצאים שם המזון והם ממשיכים להתקיים בסביבה, אז הרווח הוא כולו שלי. ארנון, רציתי לשאול לגבי קנימות מגן, זה הוזכר ככה באחד השקפים, אבל לא בטוח ש... מה הטיפול שאתה ממליץ עליו? קנימות מגן זה באמת מזיק כואב, לרוב, קנימות מגן יושבים על צמחים רב שנתיים, כמו עצים ושיחים. באופן טבעי בארץ, לרוב הקנימות המגן, יש אויבים טבעיים שקיימים. אבל אם אנחנו נמצאים באמצע העיר, או בסביבה שמסביבנו מרססים המון, הסיכוי שהאויבים הטבעיים שקיימים בטבע יגיעו לבד וישמרו על אש נמוכה מקנימות המגן, הוא לא גבוה. לכן זה בעיה. קנימות המגן במחזור החיים שלהם יש איזשהו שלב מסוים שהנקבה
מרימה את המגן כדי לאפשר הזדבגות או כדי לאפשר השרצה של צאצאים. באותו השלב שמן נים יכול להיות יעיל, אבל מאוד קשה לזהות את העיתוי הזה. מעבר לעיתוי הזה, די קשה להתמודד איתם. החיפושית המושית, הקנימה, החיפושית קריפטולמוס, פחות אוהבת קנימות מגן, קנימות רכות קצת יותר קל, וכשאנחנו מפזרים אותם בשטח פתוח, בעצם הן יכולות לבחור לאן ללכת, אז ברוב המקרים, הקריפטולמוס לא תמיד הייתי ממליץ לבדוק אותו, כי קנימות מגן, הוא לא כל כך אוהב אותם, הוא יעדיף לעזוב את המקום ולחפש משהו אחר. תודה רבה לך. יש לי שאלה בקשר לרשת מש 50. כן. יש לי אזור בגינה שעשיתי כמו תא, שבו יש לי גידולים, והקפתי אותו ברשת מש 50, זה הרשתות של החממות האורגניות בדרך כלל. אם אני מפזר בפנים, או חושף בפנים, את המוצרים של ביו-בי, בהכרח הם לא עוזבים את האזור הזה? זאת אומרת, הרשת צפופה מדי בשבילם, או שהם כן, או... אוקיי, אז רשת 50 מש לא מונעת עקריות, ולא מונעת טריפסים. אוקיי, ו... קנימות תא שטבק לא יכולות לעבור רשת 50 מש, אבל אם יש חור קטן, אז הם ימצאו אותו. אם אני מפזר אויבים טבעיים מתחת לרשת של 50 מש, אז הקריפטולמוס, שהוא חיפושית גדולה, הוא לא יצליח לצאת ממנו, אבל הקרית הטורפת וצרעות הפיליות, חלקם כן יצליחו לעבור אותו. אבל עצם הנוכחות שלו, נותן להם איזשהו המתנה, מאלץ אותם כן להישאר ולעשות מאמץ גדול לצאת, ככה שזה כן יכול לעזור. תן לך דוגמה, דווקא עם העצברית, אם אתם שמעתם על הקנימה הזאת שתוקפת הצבר, קנימה שבאמת יכולה להמית קקטוס הצבר, כשאנחנו פיזרנו את החיפושית הקריפטולמוס, היא לא כל כך אהבה את הקנימה הזאת, והיא התפזרה לכל עבר. בחלק מהמקומות, מה שעשינו, לקחנו חלק מהצבר, כיסינו אותו ברשת, ופיזרנו את החיפושית מתחת לרשת, ולא נתנו לה אפשרות לעזוב את המקום. אז חלק מהם מתו, וחלק מהם, לפני שהם התאמצו לעזוב את המקום, הטילו כמה ביצים במושבות של האצברית, וברגע שהזחל בעצם מתפתח על מזון מסוים, אז גם אם זה לא המזון המודף שלו, הוא כן יטרוף את זה, ובחלק מהמקומות היה לנו הצלחות ממש יפות, שלמרות שלכאורה החיפושית לא כל כך אוהבת את האצברית, בסופו של דבר, בזכות הכפייה הזאת עם הרשת, הצלחנו להשיג הדברה. תודה. עוד שאלות, חברים? שלום. שלום, ניר. היי, יש לי שתי שאלות. גידול פלפלים. ויש שם מין, כמו קנימות ירוקות, אני לא זוכר את השם שלהם. מלא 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 כאלה. כן. גם כאלה וגם שקופות וכאלה. מה יכול לעזור להם? כי שמנים הם שוטות כמו טרופית, זה לא מזיז. נכון. עכשיו ככה, קודם כל חשוב לעשות זיהוי ודאי. כי קנימות לא עושים זיהוי לפי הצבע. צבע, okay. הקנימות יכולות לשנות, אותו מין של קנימה יכול להיות, יכול להופיע במגוון של צבעים. לכן הצבע של הקנימה הוא לא מספיק כדי להיות בטוח שאנחנו מזהים את המין. אבל עקרונית אנחנו יכולים להשתמש בציר, אם זה קנימת הדלויים או קנימת הפרסק, אז אפשר להשתמש בצירת הפידיוס. אבל כמו שהזכרתי, צריך לשים לב אם אין שם הנמלים. כי הנמלים נורא כן. אוהבים קנימות, ומטפחות אותם, ומאוד מפריעות לאויבים טבעיים. הקנימות מופיעות בעונות המעבר, באביב ובסתיו, יותר,
יותר קשה למצוא קנימות בשיא הקיץ, חם להם ולא טוב, הם לא אוהבים יותר חום, אבל בחורף הם יכולות לשרוד ולאט לאט לבנות אוכלוסייה, גם כשהטמפרטורה נמוכה. אז בהחלט... ומה זה, יש בירוק הזה? אה? יש מין כמו חיפושית, אבל ממש קטנה, רק עם זכוכית מגדלת, אני רואה את זה, ירוקה כזאת. אוקיי, אז תצלם את זה ותשלח לטלפון שהזכרתי. יש מלא, אין בעיה. מצוין, תצלם, אין בעיה. יש את זה באתר שלכם, את הטלפון? כן, אם תחפש, תמצא את זה. אין בעיה, נסתכל שם. תודה רבה. בשמחה. בנושא הזה, יש לכם אולי באתר איזה PDF או דפים שבעצם מראים, אני בטח לא הייתי זוכר את כל ה... מי הטורף ומי הנטרף פה. כן, בהחלט. מכל ההרצאה הזו, אם היה איזה משהו שברגע שאנחנו מסתכלים דווקא תחת זכוכית מגדלת או... אז יש חוברת נחמדה כזאת שבנינו אותה בדיוק בסדר הזה. קודם כל, המופע של הנזק, אחר כך המזיק ואחר כך הפתרון. כי בעצם מה שאנחנו מזהים בגינה זה הנזק. אחרי שאנחנו רואים את הנזק, אנחנו מבינים שיש בעיה. לכן החוברת בנויה ככה, אבל אפשר להיכנס לאתר ולחפש, יש שם קצת תמונות, ואנחנו בונים אתר חדש עכשיו, אז הוא יהיה עוד יותר נגיש או יותר עשיר, אבל כן, אפשר, באינטרנט אפשר לחפש. יש גם מלא קבוצות של וואטסאפים ופייסבוקים, שגם אם אתם לא בטוחים, אתם יכולים לשתף את המופע של הצמח שלכם עם אחרים, ותמיד תמצאו מישהו שיעזור לכם להגדיר את הבעיה. והחוברת זה משהו שאתם מפרסמים בפינה? זה לפרסום, זה משהו שפשוט צריך למצוא מישהו, צריך להשיג את זה. זה לא... יש לך PDF שלה אולי, או איזה לינק? יכול להיות באתר, ככה אני צריך לחפש את זה, אני לא בטוח שיש לי את זה ב-PDF, אבל זה זמין. אוקיי. לא ראיתי באתר פשוט, אז לכן אני שואל. אז תתקשר למינו, תתקשר למספר טלפון, הוא ינחה אותך איך להשיג את זה. אוקיי, תודה. אקרית העיבותים זה משהו שלא דיברת עליו, כאילו רק הזכרת אותו, יש לו טורף? נכון, אקרית העיבותים לא הזכרתי אותו, כי הוא מזיק אופייני לירקות, ובגידולים מסחריים יותר רגישים אליו, מאוד קשה לזהות אותו, הוא קטן, אפילו מזכוכית מגדלת צריך לדעת לזהות אותו, וזה מזיק בעייתי, כי גם כשמדבירים אותו, בעצם כשהוא נוכח, הוא משפיע על האיזון ההורמונלי של הצמח, וגם אם האוכלוסייה שלו משמעותית ומדבירים אותו, אפילו כימית די קל להדביר אותו, אבל שמנו לב רק כשהאוכלוסייה הייתה גדולה, אז הוא הספיק לעשות נזק, שגם כשמדבירים אותו, הצמח עדיין ממשיך לסבול מהנזק שהוא עשה. ואם העלים הם מקומטים כאלה, ומכונסים בעצמם, זה יכול להיות משהו אחר? אמרת כל המטריפה? בפלפל יש שני גורמים עיקרים שגורמים לקיפול העלים. האחד זה הטריפס הקיקיון, והשני זה הקרית העיבותים. אבל אם העלים מקופלים זה עוד לא אסון. מה שחשוב זה הקודקוד הצימוח. אם הקודקוד הצימוח עדיין בריא, אז הצמח יתושש ויצמח טוב. אם הקודקוד הצימוח נפגע מהקרית העיבותים, אז ייקח המון זמן לצמח לחזור, להתחדש בצימוח שלו. אבל מה שאנחנו ממליצים בהדברה ביולוגית, זה הקרית הסבירסקי. גם לקרית העיבותים, וגם לטריפס הקיקיון, ובפלפל אנחנו ממליצים, למי שרוצה לגדל פלפל לזמן ארוך, אנחנו ממליצים לפזר את הקרית הסבירסקי עם הופעת הפרחים הראשונים, גם אם לא מזהים מזיקים. ברגע שהשתיל הפלפל פורח, הסבירסקי יכולה לחיות איתו גם אם אין מזיק. ואז בעצם אנחנו מייצרים מצב שיש לנו את הצמח, ויש לנו את האויב הטבעי שהוא כבר נמצא בשטח. ואם המזיק מופיע אחר כך, בעצם היכולת שלו להתבסס היא אפסית, היות והטורף כבר נמצא בשטח. אוקיי, אני מחר אשלח לכם לזה, ויש לי כמה תמונות טובות. יש לי כזה פי 60, אז אני יכול להגדיל. בשמחה. תודה. תודה.
אוקיי, חברים. יופי, תודה רבה. מצאתי את הקישור ל-PDF שלכם. תודה רבה. אפשרי לשאול על הבומבוס? כן, לא דיברנו על זה, אבל כן. זה כאילו קצת לא קשור, זה יותר על ההבקה. קיבלתי כמה פעמים כברות בומבוס מחקלאים בסוף העונה. כן. השאלה אם אפשר, יש אפשרות לקנות עם המלכה בפנים? הבנתי שתמיד המלכה, אין מלכה, נכון? לא. מה שקונים. לא, לא, זה לא מדויק. צריך לזכור של דבורת הבומבוס, המחזור חיים שלה שונה לחלוטין מדבורת הדבש. בדבורת כן, הדבש, בעצם הייתה בסוף העונה. בדבורת הדבש יש לנו אוכלוסייה שמקיימת את עצמה כל הזמן. בדבורת הבומבוס יש לנו בכברת מלכה, אבל המלכה הזאת היא לא נצחית, באיזשהו שלב היא מתה, והכברת מייצרת מלכות חדשות, אבל המלכות החדשות שנוצרות בכברת, הם צריכים לעבור תהליך מאוד מסוים כדי להתחיל לבנות בעצמם מושבה חדשה. כן. וברוב המקרים, ב-99% מהמקרים, בעצם המלכות שנוצרות בחקלאות כתוצאה משימוש של במבוסים, הן לא מצליחות להפוך למלכות מייסדות. זה כאילו יותר מתוסבך אם אני רוצה... אם אתה תאסוף את המלכות האלה ותרצה מהם להתחיל מושבה, יהיה לך מאוד מאוד קשה. כן. זה אני לך, יש לי כמה, יש לי כברות רגילות של דבורי דבש. זה אחר לגמרי. זה עולם אחר, זהו. רציתי סתם להתלמד על זה קצת, ואתה אומר, זה יותר מתוצפח. תקרא באינטרנט על מחזור החיים של דבורת הבומבוס, אבל... זה, ראה לי שבעצם מתה בסוף הקיץ, ואז היא מטילה ביצה, נכון? משהו כזה. היא נכנסת לתרדמה. לתרדמה. היא עוברת את החורף בתרדמה, ככה ש... היכולת שלך לייצר לה את כל התנאים שצריכה כדי שאותה מלכה תהפוך להיות מלכה מייסדת, זה תהליך ממש מורכב. הבנתי. טוב, בסדר, תודה. בשמחה. ויש... כן? איך אפשר לראות שידור חוזר אם נרצה של הזום? דברו עם מינו, גם כן מינו יטפל בזה. בסדר, תודה רבה. בשמחה, חברים. טוב, אז תודה רבה לכם, ערב טוב. המון תודה לך. תודה רבה לך. שלום, שלום. לא, מי ש... לא, לא, זה קשור. רגע. יצאתי מה זה. לא, לא. היה מעולה, ארנון. תודה רבה. להתראות. ביי, ארנון. שלום, שלום.